היי חברים, מה קורה? אני איקי ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז קודם כל אתם בטח תראים לעצמכם מה זה האודם המושלם הזה שעליי. אז מק הוציאו קולקציה של 5 אודמים שבעצם האודם הוא מצבע של האריזה. קיצור, זה הכי קייש להם. והסרטון של היום זה 4 DIY מתנות לחג. כשאני הייתי צעירה יותר אז הייתי מקבלת מתנות לחג וגם רציתי להחזיר להורים שלי, לאחיות שלי, למשפחה, ובעצם לא יכולתי כי מה לעשות, ילדה בת 12 לא מקבלים אותה לעבודה, אז אין כסף. ולכן החלטתי שאני אתחיל להכין את המתנות. ובעצם להכין מתנות כמה עולה? 15 שקלים? 20 שקלים מקסימום? ומתנה יוצאת כל כך מושקעת ויפה. ולכן החלטתי שאני אראה לכם את הרעיונות שלי. כמובן שהרעיונות אתם יכולים לשנות אותם לפי הטעם שלכם, לפי הטעם של הקרובים שלכם. אבל זה הרעיון שאני עשיתי ודברים שאני חושבת שיתאימו למשפחה שלי. אגב, הרבה מכם רושמים לי בתגובות, הכנתם את הדברים בהשראתי, וממש בא לי לראות. אז בדקתי באינסטגרם בהשטג KimikuDIY, זה השטג פתוח. אז כרגע אני אקח בעלות עליו, ואם אתם עשיתם משהו בהשראתי, אני ממש אשמח לראות ותתייגו אותי בהשטג הזה, ואני אראה, אגיב לכם ואעשה לייק. ואם אתם חדשים בערוץ ולא מכירים אותי, אז היי, אני קים, ואני אשמח אם תירשמו עליי. ואם אהבתם את הסרטון, אני ממש אשמח ללייק שלכם, ובואו ננסה להגיע ליעד של 900 לייקים. זה אפשרי? נראה לכם? אני כל פעם כאילו מעלה את ה... אני כל פעם מעלה את המטרה ולא יודעת, אולי אני קצת מגזימה, אבל בואו נראה אם נצליח. אז 900 לייקים ובואו נתחיל בסרטון. אז המתנה הזאת היא קצת יותר מותאמת לילדים, אבל אם להיות כנה, אני גם הייתי שמחה לקבל את הקופה המדהימה הזאת. אז מה צריך בשביל זה? צבע שחור, צנצנת, מכחול, דבק, סכין מדויק, דף צהוב. הצנצנת שלי נפלה ונשברה, אז הייתי צריכה למצוא צנצנת אחרת, אז פשוט השתמשתי בצנצנת ישנה שצבעתי, ואני צבעתי את כל הצנצנת בשחור, כולל את הפקק. בזמן שהצנצנת מתייבשת, לקחתי את הדף הצהוב והתחלתי לצייר את הסמל של באטמן על הדף. ואז גזרתי כמובן. הדבקתי את הסמל על הצנצנת בעזרת מוד פוז' וזהו, זה הכל. אז התחתיות לכוסות האלה זה באמת המתנה האהובה עליי, כי זו מתנה כל כך אישית וכל כך שימושית שאין, אני פשוט מאוהבת. אז לקחתי קרטון וסימנתי כל 7 סנטימטר, לאורך ולרוחב, ככה שעשיתי 6 ריבועים. וכמובן גזרתי את כל הריבועים. פרסתי את כל הריבועים על השולחן כדי שיהיה יותר נוח, והתחלתי לרסס בספרי בצבע כסף. לקחתי 6 תמונות של אנשים במשפחה, ואז לקחתי ריבוע וציירתי את זה כמעין שבלונה מעל התמונה, על הפרצוף, כדי שנוכל להדביק את הפרצוף על הריבוע. ואז בעזרת מוד פוז' הדבקתי את התמונה על הריבוע, ואז שמתי עוד שכבה של מוד פוז'. וזהו, סיימתי, עכשיו נשאר רק לעטוף יפה עם סרט, וזהו. זה הוא לא המצאה שלי, אבל כל כך הרבה זמן רציתי לנסות לעשות את זה, והרגשתי שהסרטון הזה יהיה המקום המתאים להראות איך. אז התחלתי מלקחת צנצנת, במקרה שלי לקחתי צנצנת שיש בטקסטורה, עדיף לכם לקחת צנצנת חלק. פתחתי את הצנצנת ואז לפקע הדבקתי צורה כלשהי, אני הדבקתי פייה. הכנסתי לתוך הצנצנת עצמה מים, ואז נצנצים, וסגרתי הכל ביחד. וזהו, זה הכל, ממש פשוט. טוב, בואו נודה בזה שזה ה-DIY הכי חמוד שעשיתי עד עכשיו. אני פשוט מאוהבת בדבר הזה. אז לקחתי סינר חלק שבאמת ניתן למצוא בכל מקום, ומחיר של זה פשוט ממש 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 קטן. ולקחתי כל מיני בדים, לקחתי בד צבעוני, טול, ופשוט חוט עם פנפונים. לקחתי את הבד הצבעוני ושמתי אותו על הסינר, וסימנתי את האורך שאני רוצה לגזור. ואז גזרתי את הסרט שאני רציתי.
העתקתי את הסרט הזה וגזרתי אותו שיהיה לי ממנו 3 פעמים. ואותו דבר עשיתי עם הטול, רק שאת הטול עשיתי פעמיים ולא 3. ואז התחלתי להדביק מלמטה עד למעלה את הסרטים. בשביל להדביק את הסרטים אני השתמשתי בדבק של חיים שלך, וכל כך הזה. ובתחילת השכבה הגבוהה ביותר הדבקתי את זה.